אנשים, מה קורה? שוב פעם אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון שאני מקווה שיעזור לכם. זה יהיה סוג של מדריך או לא קשור לאיפור, איכשהו כן מתקשר. אני אגיד לכם למה. בעצם אני אתן לכם טיפים, כל מיני רעיונות שחשבתי עליהם, איך לחסוך כסף או במילים אחרות, איך לקנות בצורה נכונה יותר. אז יש לי בשביל זה 10 דרכים, אז בוא נתחיל. הדבר הראשון, שהוא בדרך כלל משהו שאני עושה בכל קנייה שלי, זה בעצם לקנות רק מה שאתם צריכים באמת. אל תקנו משהו בגלל שהוא מותג, או כי אמרו לכם, או כי כולם קונים אותו, או כי סתם בא לכם, או משהו שאתם לא תשתמשו בו. חבל, זה סתם יהיה בבית, וזה ממש לא שווה את הקנייה. הטיפ השני זה בעצם לא לקנות משהו שיש לכם אותו כבר, והוא רק חדש, או שהוא עוד לא נגמר, זאת אומרת שהוא רק באמצע שלו, או שהוא רק בהתחלה שלו. חבל לקנות אותו שוב, ואז הוא יישאר לכם שם שנים, והוא אפילו אולי יתקלקל, או לא יודעת מה. פשוט כשמוצר אחד עומד להיגמר, או לא משנה מה קניתם, אז כבר אז תדעו לחשב ולקנות מחדש את אותו דבר אם אהבתם אותו. רעיון מאוד מאוד מתוחכם זה בעצם, לפני שאתם יוצאים לקניות, בעצם להחליט על מחיר שאין מצב שאתם עוברים אותו, זה המחיר שאתם קונים בו וזהו. זאת אומרת שאתם לוקחים איתכם את הסכום כסף הזה, וגם ככה אתם לא מתפתים לקנות יותר, בעצם לעבור את המחיר. אז בעצם משתמשים, נגיד אני אומרת, טוב, אני הולכת לעשות קניות בגדים ב-200 שקל. זאת אומרת שאני לוקחת איתי רק 200 שקל בארנק, ואם אני צריכה לנסיעות אז 250 שקל או 220 שקל, וזהו. ככה אני לא מתפתה, וגם ככה אני לא מבזבזת יותר, וסתם. תעדיפו תחליפים, מה זאת אומרת? תעדיפו דברים שהם זולים וטובים על פני דברים שהם יקרים וטובים. אני לא צריכה להסביר למה. אל תעשו קניות לעתים קרובות, זאת אומרת לא כל הזמן. אתם לא צריכים כל יום בשבוע או כל שבוע לעשות קניות. אתם צריכים לקבוע איזה פעם בחודש, או לקבוע לפי הצרכים שלכם, אבל לא לעשות את זה כל שנייה, שזה לא יהיה חלק מההרגל שלכם, שזה לא יהיה חלק מהשגרת יום-יום שלכם. אני יכולה להגיד לכם שאחד הדברים שאני הכי הרבה קונה זה אוכל, וזה לא טוב. אני מדברת איתכם גם על אוכל. חבל, במקום זה אתם יכולים לקנות כל מיני מוצרים להכנת אוכל עצמי, במקום כל הזמן לבזבז עוד ועוד כסף על אוכל. חוץ מזה שכל הג'אנק פוד הזה לא בריא. כן. תקנו בהנחות ומבצעים. אל תקנו משהו שרק עכשיו יצא לחנויות, וכן, והוא סופר יקר. חבל, כי המחירים ירדו בעוד כמה ימים, כמה שבועות. בעצם תחכו שהמחיר ירד. בהתחלה זה עולה 100, ואז זה יורד ל-50. אז כן. מצד שני, כן תקנו במחירי היכרות. כי רוב הסיכויים שאחרי המחירי היכרות... רוב הסיכויים שאחרי המחירי היכרות האלה, המחירים יהיו יקרים, אז כן. כמה אני אומרת אז כן בסרטון הזה? יותר מדי, יותר מדי, מיכל. תגדירו לכל נושא מחיר. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? למשל, אני אוהבת להשקיע בבגדים, אז המחיר של, שאני בדרך כלל אשקיע בו לבגדים יהיה הרבה יותר גדול מהמחיר שאני אשקיע בו על אוכל, או על איפור, או על דברי נוי לבית, או כל מיני דברים כאלה. והטיפ העשירי והאחרון, שאתם בטח תצחקו ותגידו, מיכל, תקשיבי. לא. בעצם תעריכו את הכסף. לכסף יש חשיבות, עד כמה שזה דבר שטחי ו... וואו, קשה לעבוד בשביל כסף. כמו שכסף בא, ככה מאוד מהר הוא הולך, וככה בקלות הוא הולך. אני אישית לא אוהבת אנשים שמאוהבים בכסף, או אתם יודעים שהם רודפי בצע וכל הדברים האלה, אבל וואלה, אם יש משהו שחשוב להעריך, זה את מה שיש לכם, זה בעצם להסתפק במועט, שזה משהו שאני אוהבת לעצמי, אם אתם לא אוהבים, לא צריך. אל תזרקו סתם כסף לכל מקום, אל תבזבזו סתם, אל תחלקו חופשי לכל אחד, אל תזלזלו בסכומים קטנים, וגם יש איזשהו פתגם על 10 אגורות, נראה לי מי שזורק 10 אגורות שווה 10 אגורות. לא זוכרת, אבל כן, אני לא אוהבת את הפתגם הזה. זה לא נחמד. בקיצור, אני מקווה שנהניתם, נהניתם ממש תהנו. אני מקווה שעזרתי לכם, ושיהיה לכם יום נפלא ולא מבוזבז בכלל. טוב, מיכל, תפסיקי. טוב, אז ביי!